רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן. כן, שלושה שאלו שלא כהוגן, לשניים ישיבו כהוגן, לאחד ישיבו שלא כהוגן. ואלו הם אליעזר עבד אברהם ושאול בן קיש ויפתח הגלעדי. אליעזר עבד אברהם, דכתיב היה הנערה אשר אומר אליה, עתינה כזאת, יכול אפילו חיגרת, אפילו סומה, ישיבו כהוגן, והזדמנה רבקה. שאול בן קיש, דכתיב היה איש אשר יקנו, יאשר המלך אושר גדול ואת ביתו ייתנו, יכול אפילו עבד, אפילו מעוזר. ושיבו כהוגן, והזדמן לו דוד, יפתח הגלעדי, דכתיב היה יוצא אשר יוצא מגלתי ביתי וכו'. יכול אפילו דבר כמה, ישיבו שלא כהוגן, הזדמנה לו ביתו. והיינו דכאמר לה, הוא מביא לישראל, הצורים בגלעד, עם רופא אין שם, אז רק אין שהוא מפשטות על זה, או, ש... או על מה שהוא עשה, או אחר כך על הסיפור עם פנחס, שהמדרש מבין. הכתיב, אשר לא ציוויתי ולא דיברתי, ולא עתה לי מי. אשר לא ציוויתי זה בנו של מישה מלך מואב, שהוא מעלה אותו לעולה על החומר. כשאני אומר, ייקח את בנו הבכור של מלך תותיו היה לעולה. ולא דיברתי זה יפתח, ולא עתה לי מי, זה יצחק בן אברהם. מהגמרא, זו הגמרא במסכת תענית, מהגמרא הזאת עולה כמה דברים בצורה פשוטה. דבר ראשון עולה שהגמרא מבינה שהוא העלה אותה עולה. בפשוטו. כלומר, הגמרא מבינה שהוא שחט אותה. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה שעולה כאן, זה מה הוא ציפה. מה? לא, לא. שלילות עם העולה. הנקודה השנייה, שמה הוא ציפה, מה גידה, מה הוא חשב כשזה. מה יפתח חשב שיצא לקראתו? אז מלשון הגמרא משמע, יכול אפילו דבר תמה, כלומר שבצורה פשוטה שהוא ציפה שיצא לקראתו כבשה. יצא לקראתו איזה כבשה, כן, איזה כבשה, וכאילו, הוא לא חשב שיכול לצאת איזה חתול, כן, או כלב, כן, זה עולה מהגמרא, אבל לא שהוא חשב, הוא לא דמיין את זה מראש על אנשים, כן, זה בצורה פשוטה. מעולה. והדבר כמובן שמשווים אותו, משווים אותו מבחינת ההשוואות, כמובן ראינו פה השוואות לעולה, השוואות למישה, לקהלת יצחק, כן, למישה מלך מואב, כל מיני כאלה. אגב, וההשוואה למישה מלך מואב היא מאוד מעניינת, כי בעצם העניין הזה של להעלות, לתת את הבן לקורבן, זה מנהג המוני, כן, המולך זה אלוהי המון. אז לפי זה, סתם זה, תחשבו על זה, אז כאילו הוא רוצה לנצח את ההמונים, אז הוא בעצמו אולי נותן איזה קורבן אדם, כן? או הוא חושב, כן? לפעמות שלפי הגמרא משמע שהוא לא התכוון לקורבן אדם, כן? אחר כך נראה שהרמב"ן לא מבין ככה, הרמב"ן מבין שהוא התכוון ממש לקורבן אדם. מה ההיגיון להכיר קורבן אדם שמנצח את ההמונים? מה? מה ההיגיון להכיר קורבן אדם? מראה במה כוחם, שהם מקריבים קורבנות אדם. אז אני גם, אני יותר מהם. הרי זה מה שעושה שם מואב, מישה מלך מואב, גם כן, מלחמה נגד בהמון, אותו דבר. אתה לא יודע שזה רק... כלומר, כאילו זה איזשהו כוח מאוד מאוד חזק, מסירות נפש מאוד מאוד גדולה, שאדם מקריב את הבן שלו. ככה עולה גם שם הסיפור של מישה מלך מואב, אם בספר מלכים. איזשהו מסירות. עכשיו, יכול להיות שזה מה שאומרים חז"ל, שהוא קל שבקלים, כן? שבאמת לא מתחיל, כאילו, זה בדבר הדבר. בסדר. אז זה אחד, יכול להיות שזה התכוונו חז"ל, בכל אופן, מהגמרא עולה בצורה פשוטה, אבל לא כך. זאת אומרת, עולה שהוא מתכוון שתצא מולו איזה כבשה, תרוץ לקראתו, כן, החוצה. זה קצת קשה בלשון, אני אומר, של התנ"ך, כי כתוב אשר יצא מדלתי ביתי. זה בתוך הבית, יכול להיות שאנחנו עושים בתוך הבית, כן. כבשה של הבית, יכול להיות. זה קשה. מה? משה רב אמר תמון, שכאילו שכאילו לקראתי, שזה בעיה. אז כן, לקראתי אנחנו הגענו לציפה, והנה, נכון, הסמנו כבר את הלקראתי. נחזור על זה ובזריזות, אז רציתי שנראה פה עוד כמה דברים במדרשים. המדרש, מתחת בראשית רבה, אומר דבר דומה, ארבעה אין שתבוא שלא כהוגן, לשלושה ניתן כהוגן, לאחד ניתן שלא כהוגן, אני דייקתי פה את כל המדרש, בשלוש נקודות, אליעזר עבד אברהם, כלב שאול יפתח. כלומר, המדרש הזה מוסיף לנושא את כלב. אגב, בצורה פשוטה, המדרש אומר שהם שאלו שלא כהוגן, אבל האמת היא שאפשר לחשוב על זה בהיגיון פשוט, אפשר לחשוב על זה שזה לא כזה מנותק. דיברנו על זה? כן. לא יודע, מצוין, אז זה לא נחזור על זה. זה כאילו לא, וגם ביפתח, כמו שאמרנו, בצורה פשוטה אפשר להבין את הזה, זה מה שהסברנו הפעם הקודמת, שלקראתי הכוונה שישבח אותי על הדבר הזה. מעולה. אז זה מה שהמדרש פה מוסיף, הנה מה שהמדרש פה מוסיף לגבי רשלקיש ולגבי רבי יוחנן.
אומרת הגמרא, רבי יוחנן ורש לקיש, רבי יוחנן אמר, הקדש דמים היה חייב, ורש לקיש אמר, אפילו הקדש דמים לא היה חייב. כלומר, זה אפילו לא מתחיל. כלומר, החיוב הזה, הוא אפילו לא צריך, אפילו רבי יוחנן לא צריך אפילו לשלם כסף על תמורתה. אלא די היה, כן? כן, נראה את זה עוד רגע ברמב"ן. כן, פה למטה. הרמב"ן מביא את זה מפה. כן, מביא את זה מהמדרש פה. ורש לקיש, כן, אז רבי יוחנן אומר, הקדש דמים היה חייב. רש לקיש אומר, אפילו הקדש דמים לא היה חייב. אפילו לשלם הוא לא היה צריך. דתנן אמר על בהמה טמאה ועל בעלה תמום, הרי אלו עולה, לא אמר כלום. אמר, הרי אלו לעולה, ימכרו ויביאו בדמיהם עולה. כן, נקודה. אז זה אפילו כלום החייב שום דבר. ולא היה שם פנחס שיתיר לו את נדרו, שואלת הגמרא, ולא היה שם פנחס שיתיר לו את הנדר, אלא פנחס אמר, הוא צריך לי ואני אלך אצלו. כן, ויפתח אמר, אני ראש קציני ישראל, אני הולך אצל פנחס, בין בן לעדן עבדה נערי. כלומר, בסופו של דבר, בין בן זה לזה, נפלה בין הכיסאות. ושניהם נענשו בדמיה של נערה. יפתח מת בנשילת איברים. כל מקום שהיה הולך היה איבר נישול ממנו, והיו קוברים אותו שם. עד עוד הכתיב, וימות יפתח ויקבר בערי גלעד. כן? יקבר בערי גלעד. מה הפשט ויקבר בערי גלעד? או, לא, הפשט הוא באחת מערי גלעד, או בעיר אחת ששמה גלעד. כן, גם יכול להיות. אבל באחת, זה הפשט. נכון. או באחת, שנקבר באחת מהם. אם שאנחנו לא יודעים איפה, או בעיר עצמה, בעיר גלעד. המדרש מבין למה כתוב בעיר גלעד. הוא מתפזר, כן. בזקה תמיד היו אומרים שכשקורדים מישהו את הרגל, אז הוא כבר עם רגל אחת בקבר, כי את הרגל הזאת לא קברו לו. אז כן, הוא נופל לו יד פה, עוד יד שם. הרלב"ד, פה על אתר, הרלב"ד פה בפסוקים שלנו, אז הוא אומר, הוא לוקח את זה לחיוב. הוא אומר, לא היה לו, לא היה לו ילדים. שיזכרו אותו. אז הוא ביקש שיקברו אותו בכמה מקום. אז קברו, אתה יודע, אחרי שהגופה מתייבשת וזה, עצמות. יד פה, רגל שם, תחורה, קברו בכל הרגילה, כולם זכרו אותו. זה הרגילה, כבר הוא לוקח את זה לוקח לצד החיובי, בדיוק הפוך ממה שהמדרש אומר. פנחס נתלה ממנו רוח הקודש, עד עוד הכתיב, פנחס בן אלעזר נגיד היה עליהם. הוא נגיד עליהם אין כתיב, אלא נגיד היה. לפנים השם עמו. כלומר, בהתחלה הוא היה נגיד, אבל אחר כך זה הוא הפסיק, נתלה ממנו הנבואה כתוצאה מזה. דיברנו קצת על המדרש הזה. זה מדרש מאוד תמוה, בצורה פשוטה. כי הרי זה אומר שפנחס צריך לחיות בתקופה הזאת. כן, הוא צריך לחיות בין 300 כבר, נכון? בצורה פשוטה. יותר נראה שהמדרש לוקח את הרעיון הזה של הקנאות של פנחס, שהוא לא מתיר, נראה את זה עוד מעט ברמב"ן, שהוא לא מתיר את השבועות. ואפילו אם זה במחיר חיי אדם, רואים את זה למשל בסיפור פילגש איש בגבעה. שעם ישראל נשבע שאף אחד לא ייתן את ביתו לאישה. אגב, גם שם זה על רקע נישואים, כן? כמו עם הבת של יפתח, כן? והוא לא מתיר. אז הגמרא מבינה שאותו דבר גם כאן, פנחס היה קנאי, כן? לא משנה, הוא הולך עם זה עד הסוף. אז זה המדרשים. גם המדרש, משמע כמו שאמרנו, שהכוונה היא לא לבן אדם, אלא הוא מראש, כן, אפילו כלב, אפילו חתול, אילו יצא חמור, או כלב אחד, או חתול אחד. כלומר, המדרש מבין שמה שהיה אמור לצאת, זה היה אמור לצאת איזושהי בהמה. הוא לא חשב שיכול לצאת איזה חתול. ויצא הבת שלו. הרמב"ן. כל חרם אשר יוחרם מן האדם לא ייפדה. על דרך הפשט, יאמר הכתוב, כי כל המחרים משלו, בין אדם, בין בהמה ושדה אחיזתו, הוא קודש להשם, שהם חרמים לכהנים ואין להם פדיון. אבל המחרים מהאדם שאינו שלו, כגון הנלחמים על אויבים, אויביהם ונודרים לידם. אם נתון תיתן את העם הזה בידי והחרמתי את הריהם, כמו שראינו את זה, פסוק שנאמר במדבר בפרק א', לגבי עם ישראל כשהוא נלחם בכנעני, עם ישראל אומר, אם נתון תיתן את העם הזה בידי והחרמתי את הריהם, ימותו כל האדם הנמצא בהם. ומצינו אנשי יבש גלעד, שעברו על שבועת הקהל ולא באו למצפה, ואין הסברה נותנת שעסוק אולי עדה רעה כזאת להמית אנשים רבים מישראל שאינם חייבים איתם. ופנחס היה שם ולפיו נעשה כל העניין הוא. ולכן אני אומר, כי מן הכתוב יוצר להם הדין הזה, שכל מלך בישראל, או סנהדרין גדולה במעמד כל ישראל שיש להם רשות במשפטים, אם יחרימו על עיר להילחם עליה, וכן אם יחרימו על דבר, העובר עליו חייבו איתם.
כלומר, הרמב"ן מחדש פה שיש מה שנקרא איזשהו, לעבור על שבועת רבים. אם יש נדר של רבים, מתחייבים עליו מיטה, וזה דבר שאי אפשר לחזור מהם. כן, ולכן, אנשי יבש גלעד, אי אפשר על זה, כן, התחייבו מיטה בעצם זה שהם לא באו אליו, אלא הם עברו על הנדר של הכהן. כן, ואותו דבר הוא אומר גם על מלך. כן, עמי. כן, שכל מלך בישראל עושה נדרים גדולה במעמד כל ישראל, כמו שהיה אצל אנשי יבש גלעד. והוא חיובם של אנשי יבש גלעד ושל יונתן. גם יונתן, בסיפור עם שאול, שאמר לו אביו, כה יעשה אלוהים יכול להוסיף, כי מות תמות יונתן. ומהיכן התחייבו אלו מיטה מן הדין חוץ מן המקום הזה? כן, ברור שמהמקום הזה, כן, כתוב. וזו הייתה, וזה היה טעותו של יפתח בביתו. כי חשב, כאשר חרם, חרם, כן, פועל, נגיד ישראל, שהוא כרגע המלך, כרגע יפתח, הוא המלך, חרם נגיד ישראל חל, וקיים להמית אנשים, או עובר על חרמו, חייב מיטה. כן, אם נדר בעת מלחמה לעשות מאיש או אנשים, זה הבך יחול הנדר. הוא חשב שאותו דין שיש על שאול, נכון גם עליו, ולא ידע כי חרם המלך והסנהדרין חל על המורדים, כלומר על האויב, לחלותם, או על מי שעובר גזירתם ותקנתם, כמו יונתן, אבל לחול הנדר סתם, כן, לעשות עולם מדבר שאין ראוי להשם, חס וחלילה. אין, להקדיש סתם לעולם בלי קשר למישהו שלא עבר על שום דבר, אדם לא יכול. אי אפשר להקדיש לעולם, פשוט בלתי אפשרי. אתה לא יכול להקדיש לעולם, משהו שלא ראוי לעולם. מדבר שאין ראוי להשם, חס וחלילה. ולכך אמר בראשית רבה, שראינו מקודם, שאפילו הקדש דמים לא היה חייב ונענש בדמה. ואל תהיה נפתה באבלי רבי אברהם, אבן עזרא. ולא, הוא לא היחיד גם, לא רק אבן עזרא אומר את זה. האומר כי פירוש ועליתי הוא עולה, או ועליתי הוא. כן, רוב המפרשים אומרים ועליתי הוא עולה, או ועליתי הוא עולה. לומר, אם יהיה יוצא מדלתי ביתי איש או אישה, והיה להשם קודש, שיהיה פרוש מדרכי העולם לעמוד לשרת בשם השם, בתפילה והודיה להשם, לאלוהים. ואם יהיה דבר ראוי לקרב, עלינו עולה. ועשה בית לביתו מחוץ לעיר, והתבודדה שם, וחלקלה כל ימיה, ואיש לא ידעה, והייתה ביתו צרורה שם. ואלה דברי רוח. כי אם נדר שיהיה להשם, אינו שיהיה פרוש. הוא רומז לזה שזה דבר שהאבן עזרא לקח אותו, אין את זה בתורה בכלל, זה אצל הנוצרים יש דבר כזה, שבן אדם הולך, מתבודד, נזיר, לא מתחתן, זה, כן, ביהדות אין דבר כזה. מה? בפסוקים לא כתוב שהוא הרג אותה וזה לתורת האבן עזרא, נכון. בפסוקים כתוב, והיה אסלה את נדרו אשר נדר. ככה עצמה, זה לכאורה תומך בדעת האבן עזרא. בשתיים של עצמו הרחבות, הוא כותב את האפשרות הזאת. שלא מתה, היא חיה את כל חיי בידוד. אז אבן עזרא, אבל לא רק אבן עזרא, כל המפרשים פה הולכים לכיוון הזה, חוץ מהרמב"ן. הרמב"ן הולך עם הגמרא, הולך עם המדרש, עד הסוף. ואלה דברי רוח, אומר הרמב"ן. כי אם נדר שיהיה להשם, איננו שיהיה פרוש, אבל יהיה כמו שמואל. אין דבר כזה להיות פרוש אצלנו. זה להיות כמו שמואל, שאמרה אמון, תטיב להשם. הוא לא היה פרוש, אנחנו יודעים שלשמואל היו ילדים. וכפי משפטי התורה, אין ביד האדם שידור ביוצאי פתח ביתו שיהיו פרושים. אין דבר כזה, אתה לא יכול לנדור את הנדר כזה על הילדים שלך שיהיו פרושים. כאשר אין בידו, לעלותם עולה. אדם לעלותם עולה הוא לא יכול. אבל הדבר כפשוטו, כפשוטו. הורג אותה, הוציא אותה לעול, שחרר אותה. וטעותו היה ממה שאמרתי. כן? שהוא חשב שזה כן חל. זה מה שמסביר הרמב"ן. עד כאן הרמב"ן. יפה, אז שני פירושים אפשריים בפסוקים. פירוש אחד שאומר שהוא העלה את העולם כפשוטו, פירוש שני שהוא רק נתן אותה לקדוש ברוך הוא והכוונה שהיא הייתה פרושה או נזירה או באיזושהי צורה אחרת. לפי כל פירוש, משמעות הבכי שלה הוא שונה. האם היא בוכה על זה שהיא עומדת למות או שהיא בוכה על זה שהיא לא תתחתן. ממילא גם הבכי שרעותיה באות אליה, כן? בואו נקרא את הפסוקים האלה, פסוק למד הזה, כן? ויבוא יפתח המצפה אל ביתו, והנה ביתו יוצאת לגדו, בתופים ובמחולות, דיברנו על זה, שזה מופיע שלוש פעמים בתנ״ך, נכון? דיברנו על זה? נשים שלוש פעמים, רק היא יחידה, אין לו ממנו בן או בן. ויהי כראותו אותה, ויקרא את בגדה, ויאמר, אהה ביתי, אחריה הכרעתיני, ואת היית באוכריי. גם על זה דיברנו, נכון? החור, השורש הזה, כן? אחר. ואנוכי פציתי פי אל אדוני ולא אוכל לשוק. אגב, הביטוי פציתי פי, משמע שמובן, גם הוא יודע
שהנדר אפשר להתיר אותו, כי זה רק לפצות פה. לפצות פה, ובשון הגמרא זה אומר שהוא אמירה שהיא לא, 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 לא לעניין, אבל לא, לא שאי אפשר להתיר אותו. רציתי פי אל אדוני ולא אוכל לשוב. ותאמר אליו, אבי, פצית את פיך אל אדוני, עשה לי כאשר יצא מפיך. כלומר, היא אומרת לו, למרות שאפשר היה להתיר, ככה צריך להבין את זה, אל תתיר. פצית פה, תקיים. אחרי אשר עשה לך אדוני נקמות מאויביך מבני עמון, ואנחנו הסברנו שהיא בעצם מקבלת, וחוזרת במיטאותה. ותאמר אל אבי, יעשה לי הדבר הזה, הרפה ממני שניים חודשים, ואלך וירדתי אל הערים, ואבקע בתולי, נוכלי ורעותי, וכמו שאמרנו, אפשר להבין לכאן ולכאן. איך מבינים את הרב שאומרת שהיא תבקיע בתוליה? שהיא מתה בתוליה. שהיא מתה, שהיא מתה, אבל לא הספיקה להתחתן. כן? שהוא... שתי אפשרויות. או... אתה מסתדר עם האופציה שהיא... זאת אומרת, אתה צריך להיות בהבקיע על חיי, זה יותר חשוב מהכלל. נראה ש... אתה אומר את זה יותר לכיוון אבן עזרא. כן. ברור שהפסוקים... הפסוקים לא הולכים כמו... הפסוקים מסתירים את זה, אם היא מתה, הפסוקים מסתירים את זה. כן. וגם זה אפשר. כלומר, כדי להסתיר את הנושא הזה של קורבן אדם, אז יכול להיות שבאמת, כאילו, התורה מסתירה את זה. באופן כללי, התורה מסתירה דברים כאלה שקשורים לעבודה זרה, בכלל שהרמב"ן תובע על התורה. הרמב"ן התורה כותב שהתורה לא מעריכה בעניינים של עבודה זרה וגם בעניינים של כישוף. כל מיני דברים, בכלליות, כן? ניחוש, כל מיני דברים כאלה, אבל לא מסבירה איך זה עובד, כי התורה לא רוצה להרחיב בזה. זה גם אפשר. ויאמר לכי, וישלח אותה שני חודשים, ותלכי ורעותיה, ותלך לבתוליה על הערים. ויהי מקץ שיניים חודשים, ותשב אל אביה, ויעש לה את נדרו אשר נדר, אמר, זה, והיא לא ידעה איש. גם כן, מה זה אמר? והיא לא ידעה איש. כן, אחרי הנדר או לפני הנדר היא לא ידעה איש. נזכר פה הרבה יותר מדי, בתולים, לא ידעה איש. כן, כמו שהיה, כמו שהיה אבן עזרא. ותהי חוק בישראל. מה ותהי חוק בישראל? כנראה הפסוק הבא. מימים ימימה תלכנה בנות ישראל לטענות לבת יפתח הגלעדי ארבעת ימים השנה. הסמרנו את זה, נכון? לא גרו בנים? לא הסמרנו? ארבעת ימים השנה. אז ארבעת, זה באמת מעניין. דבר ראשון, אם באמת היא בוכה רק על בתוליה והוא לא רואה אותה, אז צריך להסביר שארבעת ימים השנה, וגם כאן כתוב במפרשים, זה רק במחייה. כן? כי לא, בסדר. הוא לא הרג אותה. כן, זה. מי שאומר שהכוונה שהוא הרג אותה, אז ארבעת ימים שנה, הכוונה קבוע, באופן קבוע. איזה, איפה זה ארבעת ימים שנה האלה? איפה זה ארבעה ימים בשנה? יש פירוש של חוקר טבע, האמת, בשם נוגה ראובני. נוגה ראובני היה חוקר ארץ ישראל, יותר התמחה בצמחים בייחוד. אתם מכירים, יש מין נאות קדומים, יש מין שמורת טבע כזה, ליד מודיעין. שמורת נאות קדומים, שמשחזרת כל מיני חקלאות קדומה ודברים כאלה. הוא מהמקימים של זה, הוא היה חוקר ארץ ישראל, אבל הוא גם היה בקיא גדול בתנ"ך. הוא כותב דבר מאוד מאוד מעניין על הדבר הזה. הוא כותב שהביטוי הזה מימים ימימה מופיע ארבע פעמים בתנ"ך. הפעם הראשונה, היחידה בתורה, הוא מופיע בספר שמות, בפרק י"ב. כן, כן, בסוף פרשת בו, בפרשת קדש לי, ושמעת את החוקה הזאת במועדה, שמעת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה. הפרשת היא פרשת קדש לי, והנושא הוא שבעת ימים תוכן מצות. כלומר, זה נאמר על פסח, ימים ימימה. עוד פעם אחת זה נאמר אצלנו, עוד פעם אחת זה נאמר באלקנה, עוד לפני אלקנה, זה נאמר בפרק האחרון של ספר שופטים. כאשר מתואר, כל הסיפור של גילי איש בגבעה, שהורגים את כל בני בנימין, ואז בנות שילה, כתוב ככה, ואמרו, הנה חג אדוני בשילה, מימים ימימה, אשר מצפונה לבית אל מדרך השמש. כלומר, חג השם בשילה היה מימים ימימה. והפעם האחרונה, זה פרק, בפרק הבא, פרק אחד אחר כך, ששם כתוב, ועלה האיש ההוא מעירו, מימים ימימה. אומר, נוגה, ואובני, אמר דבר כזה, כל פעם שכתוב מימים ימימה, זה קשור לרגלים. פעם אחת זה כתוב בפסח. שנייה, פשט המילה מימים ימימה, הכוונה שנה בשנה. ימים בתנ״ך, שנה. כל שנה, במחזוריות של שנה. אומר, אז הוא אומר, זה מופיע תמיד בהקשר של רגלים. פעם אחת על פסח, פעם אחת זה מופיע אצל אלקנה. ברור שהכוונה שהוא עולה ועלה איש ההוא מעירו מימים ימימה, זה לשחרר אותו לזבוח, זה גם ברגלים.
גם בנות שילה שיוצאות לכרמים, כן? כנראה זה חג השם בשילה, כנראה שיש באיזשהו חג, עוד מעט ננסה לחשוב איזה חג זה היה, הוא מציע איזה חג, ופעם אחת זה אצלנו, ארבעת ימים בשנה, רק בעיה אחת, יש לנו שלושה רגלים, ולא ארבעה. כן, אז איך זה יוצא ארבעת ימים בשנה? זה היה סוכות ישניים, בפסח ישניים, כן, יש כל מיני אפשרות, אתה אומר פסח זה סוכות ישניים, יש כאן שמיני עצרת, כן. לא, הצעה, פסח לא הצעה אחרת. מה? לא, שמיני עצרת זה באמת רגל בפני עצמו, נכון? יש דעה כזאת, אז יכול להיות. לא הצעה שלו, הוא מציע הצעה אחרת. הוא מציע, ורן שלך הוא יותר מחובר להפשט של התורה באמת. אבל כאילו, אז בנות ישראל יוצאות פעמיים כאילו בהפרש של שבוע. נסענו באחרון לפי שלא הספיק. נתנו עוד צ'אנס. אז הוא מסביר באמת שהבנות היו יוצאות לבעל הגלגל. אז זה גם מעניין, כאילו, ואז דבר ראשון עוד לפני שהוא מסביר מה זה הרגל הרביעי הזה. כן, שזה יכול להיות שהכוונה של סוכות, הכוונה זה ביום כיפור, כן? כמו שהגמרא אומר. הבנות יצאו לחלל בכרמים. כן, זה יכול להיות. זה באמת ייתכן. בכל אופן, זה סתם מעניין, כי אז יוצא יפה שהן יוצאות לבכות על בנות יפתח, בזמן שכולם יוצאות להתחתן, אז הן זוכרות את בת יפתח שהיא לא זכתה להתחתן. כן, אז זה בדיוק מתאים. נכון? זה קשור באמת לזה, וגם חנה שהיא יקרה, היא לא זוכה לילדים. כן, זה אותו עניין. כלומר, יש קשר בין המקרים האלה, זה מעניין. הוא מציע ככה, הוא מציע שבנות שילה מתי הן יוצאות לכרמים, מתי היו יוצאים לחולל בכרמים, הוא אומר בט"ו באב. ט"ו באב זה הרגל הרביעית. הרי אנחנו יודעים שבנות ישראל היו יוצאות בט"ו באב, זה כתוב בגמרא בתענית. מה בתענית דף ל"ד כותבת שבהם בנות ישראל יוצאות בט"ו באב. מה פתאום אם בנות ישראל יוצאות בט"ו באב? מה יש בט"ו באב? אז הוא אומר, יש. למה? בחג הפסח זה חג הביכורים של השעורה. חג השבועות זה חג הביכורים של החיטה, נכון? עומר, שתי הלחם. בסוכות זה חג האסיף. בט"ו באב זה חג הימים ימי ביכורי הנביא. לכן יוצאות לחולל בכרמים. איפה חולים? לא בכרמים. בסדר? זה שהיום חולים בכרמים בימים של הקיץ, בימי האסיף הענבים, בימי ביכורי הנביא, רואים את זה בכמה מקומות. ראינו את זה לפני כמה דקות, ראינו את זה אצל אבימלך, נכון? שהם יוצאים שם וכן, ועושים עושים הילולים, כתוב, כן? אצל אבים את אלוהים. אז זה דבר שהוא מאוד מצוי. אז הוא אומר, אלה ארבעת הרגלים. אז הוא אומר, ט"ו באב הוא מעין רגל רביעי שפעם היה. כן, הגמרא אומרת, לא היו ימים טובים לישראל. 15 באב, שלום כיפור, זה מעניין. אז זו ההצעה שלו. יש בזה משהו. ויצעק איש אפרים, אז כן. ויצעק איש אפרים ויעבור צפונה. ואמרו ליפתח, מדוע עברת לכם בבני עמון, ולנו לא קראת ללכת עמך, ביתך נשרוף עליך באש. ויאמר יפתח עליהם, איש ריב הייתי אני ועמי ובני עמון מאוד, ויזעק אתכם ולא שתם אותי מידם. ויראה כי עמך מושיע, ואשים הנפשי בכפי, ואברא אל בני עמון, ויתנם אדוני בידי, ולמה עליתם אלי היום הזה להילחם בי? ויחוץ יפתח לכל אנשי גלעד, וילחם את אפרים, ויכו אנשי גלעד את אפרים, יאמרו פליטי אפרים אתם גלעד בתוך אפרים בתוך מנשה. וילכוד גלעד את מעברות הירדן לאפרים, והיה כי יאמרו פליטי אפרים לאבורן. אמרו לו אנשי גלעד, האפרתי אתה? ויאמר לו, ואמרו לו, אבורן שיבולת. אמר שיבולת, ולא יסכים לדבר כאן. ויחזו אותו וישחטו את מעברות הירדן, ויפול בעת ההיא לאפרים 42,000. 42,000, אתם מבינים איזה מספר זה? שבט בנימין, פילגש בגבעה, היה נהרג מול 25,000-26,000 איש. 42,000 זה למחוק את שבט אפרים כמעט. כן, אפשר להניח ששבט אפרים אולי היה יותר גדול, יש לזה כמה סימנים בתנ"ך שהוא היה יותר גדול משבט בנימין עדיין, כי זה שבט ענק, זה שבט אדיר. כן? אז מה, מי היה פה הלא בסדר? אנשי אפרים או אנשי פה יפתח? מי היה לא בסדר? בוא נספר סיפור בפשט, סיפור בפשט. נגמרה המלחמה, הוא עושה את זה, באים, ויצעק איש אפרים, באים אנשי אפרים אל יפתח, אומרים לו, למה הלכת להילחם לעמון ולא קראת לנו? למה לא שיתפת אותנו? אמר להם יפתח, תשמעו, אני קורא לכם כבר שנים. איש ריב הייתי אני ועמי ובני עמון מאוד, ולא שאתם אותי.
ויראה כי אינך מושיע, ועשימו נפשי בחבי ועברה בני המאגח. ולמה עליתם אל היום הזה להילחם בי? מה פתאום אתם עכשיו נזכרים? אני כל כך קורא לכם, אתם לא באתם, אז הלכתי לבד. הוא לא מחכה לתשובה שלהם. ויקבוץ, יפתח את כל אנשי גלעד, הוא נכנס בהם, וילחם את אפרים, ויבואו אנשי גלעד את אפרים, הוא שוחט אותם, ותופסים להם במחות הירדן, שוחטים 42,000 אנשי אפרים. אני מזכיר שאת הריב הזה בין אפרים, שאפרים מתלוננים שלא קראו להם, כבר פגשנו. לא, שירת דבורה דווקא הם הגיעו. שירת דבורה, מיני אפרים שורשם בעמלק, אחריך בנימין בעממך, ושם היא אומרת שהם הגיעו. אבל לגדעון, אז כשאצל גדעון הם מגיעים, הם עוזרים לו במלחמה, אבל אחר כך הם אומרים לו, הם אומרים לו, למה לא קראת? אמרו אליו איש אפרים, מה הדבר הזה עשית לנו לבלתי קרות אותנו, קרות לנו, כי הלכת ללחם עם מדיין ורבון איתו בחוזקה. אבל מה עושה גדעון? כופף את הראש. והיום אומר, מה עשיתי את הכי? אבל אותו בוא ללות אפרים עם ציר אביינו. כן, אז גדעון מוריד את הראש. למה פתח לא מוריד את הראש? אתה אומר, אז מי שהיה פה לבסר זה אנשי אפרים. ושם אצל גדעון, זה היה רק כבר ריבון איתו בחוזקה, או הם ממש צועקים, באים לריב איתו. לא, אני קורא לך לשרוף את הבית, אני חושב לשרוף את הבית, זה לא צורת ביטוי. או, מצוין, אתה אומר לשרוף את הבית, כן, זה כבר נשמע, הארסים של אפרים, הם ככה מדברים לשרוף לך את הבית. אבל אתה להגיד שין. כן, האמת היא שאנחנו פוגשים את זה, אני מבין, של לשרוף את הבית, נכון? שמשון יראה את העניין הזה של לשרוף את הבית, שם זה גם יוצא לידי הפועל, כלומר באמת זה איום שהיה מקובל באותה תקופה, איום פלישתי אולי, אבל כן היה מקובל, זה היה, ומלך שרף מגדל, פלישתים שורפים את אשתו עם בית אביה באש, אז כאילו זה איום שהוא באמת קיים, זה לא איום באוויר, כאילו אני אשרוף לך את הבית, אלא הם באמת ישרפו לו את הבית, נכון? והיה לדבר, כלומר אתה טוען שאנשי אפרים פה הם הרבה יותר רציניים מהפעם הקודמת. כן, בפעם הקודמת הם סתם רבו איתו. עכשיו זה ראייה לדבר, ושכתוב פה, ויצעק איש אפרים. ויצעק, זה ביטוי שפגשנו אותו רק לפני כמה פסוקים, ממש לפני כמה פסוקים, על בני עמון. כן, כתוב, על בני עמון כתוב, שהם, איפה זה היה? ויצעקו בני עמון ויחנו בגלעד. זה הביטוי שנאמר לגבי האויב, כן, בפרק י' פסוק י' ח'. אז ויצעק איש אפרים זה למלחמה נגד יפתח. כלומר, זה לא כמו פעם קודמת שהם רק ביריבון איתו בחוזקה. אני מזכיר, נוסיף עוד דבר. נוסף על כל זה, אצל גדעון, הם באו למלחמה, נכון? רק אחרי המלחמה הם התלוננו. נכון, בכלל לא עזרו לו במלחמה. הם אחרי המלחמה מגיעים, אבל במלחמה עצמה הם לא הגיעו בכלל. אז, כלומר, במבט ראשון נראה שיפתח הוא חמום מוח. כן, הוא ממש ככה, ישר, הם פותחים את הפה, הוא ישר שוחט אותם. במבט שני, אז רואים שאנשי אפרים, אם נכון להשוות את זה למשהו, אז אולי זה לא ליחס בין גדעון לאנשי אפרים, אלא יחס בין גדעון לסוכות ופנואל, שסרבו לעזור לו. אבל זה מה שיפתח אומר להם, אני ביקשתי מכם, אתם לא באתם לעזרה, עכשיו אתם באים, עכשיו אתם באים. מה? ועדיין אני אומר זה קשה. כן, אם כל זה וזה נכון, והם באים אל המלחמה עליו, ועדיין 42,000 איש ככה, זה, אני רק אומר, יש פה הרבה נסיבות מקלות, ולכן צריך להסביר כנראה שיש פה יותר מזה. דבר ראשון, אני מזכיר שכבר אז בגדעון אמרנו שאפרים ומנשה זה יריבות תמידית. למה? מנשה הוא הגדול, אבל אפרים רואה את עצמו כמנהיג. וברגע שהוא השני הוא המנהיג, אין רוטציה, כן? אז השני, אפרים הוא רואה את עצמו כזה שצריך להוביל תמיד, וברגע שיש מנהיג משבט מנשה, עולה לו הג'ננה, נכון? זה היה אצל גדעון משבט מנשה, ועכשיו את זה לפתח, לפתח משבט מנשה. אומר את זה יפה מאוד, האמת היא, אומר את זה ישעיהו, אבל עוד מעט נראה את זה בישעיהו. אז דבר ראשון, כלומר צריך להבין שיש פה יריבות בין אפרים לבין מנשה, שהיא יריבות היסטורית ארוכת טווח, שמתחילה עמוק, אולי בברכות יעקב. נכון? ועשם את אפרים לפני מנשה. זה אחד. מעבר לזה. אז אמרנו, יש פה גם את זה שהם באים להילחם בו, וגם יש פה יריבות היסטורית בין אפרים למנשה, שאולי בני אפרים אומרים, מה זה כבר פעם שנייה שהם לא קוראים לנו אלה ממנשה. אבל יש פה כנראה גם מעבר לזה.
יש פה גם יריבות ארוכת טווח בתוך הגלעד בין אפרים למנשה. אנחנו כבר ראינו, גם אז זה היה אצל גדעון, שיש מבני אפרים שגרים בעבר הירדן. אצל גדעון ראינו שמי שתופס את המדיינים בעבר הירדן זה אנשי אפרים שתופסים, כנראה שאנשי אפרים גרו מעבר לירדן. מי שאומר את הדבר הזה זה הרד"ק. הרד"ק רומז לזה כאן בסיפור הזה, אבל כאן עוד מעט נקרא את זה, אבל הוא אומר את זה במפורש בשמואל ב' בפרק י"ז בסיפור מרד אבשלום. במרד אבשלום מופיע ככה, דוד עובר את הירדן, בפרק ט"ז כתוב שדוד עובר את הירדן, ודוד, איפה זה, בוא נראה. כן. כן. ודוד בא מחניימה. מחניימה בצד השני של הירדן. ואבשלום עבר את הירדן הוא וכל איש ישראל עמו. כלומר, דוד עובר את הירדן. ואבשלום עובר את הירדן בעקבותיו. כלומר, שני הצבאות עכשיו נמצאים איפה? בעבר הירדן המזרחי. אז כתוב ככה, ותהי המלחמה, כן? ויצא עם השדה לקראת ישראל, ותהי המלחמה ביער אפרים. איך יער אפרים בעבר הירדן המזרחי? אפרים זה בעבר הירדן המערבי. אומר הרד"ק, לא. אז מסביר הרד"ק, ששבט אפרים כנראה מאוד התקשה, או לא הסתפק בנחלה שלו, שהייתה לו בעבר הירדן המערבי. ולאט לאט, זה כתוב במפורש ביהושע, נכון? כנראה על בסיס זה הרד"ק אומר את זה. והוא לאט לאט פולש אל הנחלה של שבט מנשה בצד השני. כי יש למנשה שתי נחלות. כן, גם בעבר הירדן המזרחי, אז הוא מה רוצה? כן, זה כתוב במפורש ביהושע, שהם באים אל יהושע, וכתוב בני יוסף. ואומרים אל יהושע, אנחנו עם רב. אפרים הוא כל עניינו שהוא עם רב. בלשון אפרים. אין לפרוט ולראות. כן, והם רואים את שמה, וכן, ואז הוא אומר, יהושע אומר להם, עלה לך היער העובר איתו, אבל כנראה שהם לא עשו את זה, או לפחות לא כולם עשו את זה, וחלק מהם פולש לאט לאט לעבר הירדן המזרחי, עד כדי, אומר הרד"ק, שיש שם יער שנקרא יער אפרים, וזה גם מה שראינו בגדעון, שיש אפרתים בצד השני של הירדן. למה אבל לשם? מה? למה לשם? למה לעבר הירדן המזרחי? כאילו זה לא, זה אפילו לא קרוב. נכון, אבל זה האחים. יש מנשה הרבה יותר קרוב אליהם, כאילו. כן, כן, א', אני לא בטוח, כבר ביהושע רואים שהם פולשים גם למנשה הקרוב אליהם, רואים שיש להם ערים לאפרים בתוך מנשה, זה דבר שרואים כבר ביהושע, לאפרים יש ערים בתוך מנשה מצפון לו, מצפון לנחל קנה, כבר רואים את זה אז, אבל כנראה שיש גם מעבר כזה אל הירדן, כן, אני לא יודע אם זה היה ככה בדיוק, כן, כמו שאני מציע פה הדבר הזה, בסדר? כן, אז הם עוברים, אז יש מעבר כזה, והראיה של האזור הזה קוראים יער אפרים, זה האזור שקוראים לו, זה מה שאומר הרד"ק. נכון, זה מה שאמרנו לזה מקודם, שכאילו אומר, זה חלק מהיתרון של מנשה, כאילו, הרי מה זה אומר שמנשה מקבל שתי נחלות, כאילו, שהוא הבכור, אז שבט אפרים גם, הוא רוצה לעבור על זה, השם ישתל את הנחל. מה שאומר הרד"ק מסביר מאוד טוב את הפסוק שיש אצלנו, שכל המפרשים התקשו בו, מאוד, פסוק מאוד מאוד קשה, בואו נסתכל אותו, פסוק ד', ויקבוץ יפתח את כל אנשי גלעד, וילחם את אפרים, ויקו אנשי גלעד את אפרים, כי אמרו, פליטי אפרים אתם גלעד, בתוך אפרים, בתוך מנשה. מי אומר למי, מה בדיוק, מי נמצא בתוך מה? איפה הנקודותיים? כי אמרו, נקודותיים, פליטי אפרים אתם גלעד, בתוך אפרים, בתוך מנשה. אתם כולנו, זה מאוד מאוד קשה הפסוק הזה, והמפרשים פה עושים שמיניות כדי להסביר את הפסוק הזה. האם אמרו, כי אמרו פליטי אפרים, כן? אחת אמרו. אחד הפירושים שהופיע פה במרשים, פליטי אפרים אומרים לאנשי גלעד, כן, אתם גלעד בתוך אפרים בתוך מנשה, או כי אמרו אנשי מנשה, גלעד, אומרים פליטי אפרים אתם, גלעד בתוך אפרים בתוך מנשה, ואז המילים מאוד קשות. לפי מה שהרד"ק אומר, זה מסתדר פיקס, זה בדיוק מובן. מה קורה? למה אנשי גלעד מקים את אפרים? כי המצב היה כזה קשה. שאנשי אפרים כל כך הרגישו שם בבית, שאנשי גלעד התחילו להרגיש פליטים בתוך השטח שלהם. כי אמרו פליטי אפרים לאנשי גלעד, אתם גלעד בתוך אפרים, בתוך מנשה. נכון? גלעד בתוך אפרים שהוא בתוך
מנשה. זה בדיוק מה שאמר הרד"ק. זה ממש מדהים. אז זה מסתדר היטב. משל, למה הדבר דומה? יש היום ערים בדרום צרפת, שיש בהם כבר רוב מוסלמי. אתה הולך במרסיי, צרפתי לא הולך במרסיי, כי כולם כבר ערבים. ורוב הפלישה שמגיעה שם מאפריקה, ממרוקו, זה בדיוק מה שמדובר. גם בארץ יש אזורים. לא יודע אם יצא לכם ללכת להסתובב בנצרת עילית לאחרונה. אתה לפעמים מרגיש פליט, עיר יהודית. יש בנצרת הערבית, המוסלמים מאוד מתחזקים. אז כל הנוצרים בורחים לנצרת עילית היהודית. אז אתה, בתור יהודי אתה הולך שם, אתה מרגיש לי, יש רחובות שאתה מרגיש, אתה במיעוט. ממש, אתה הולך, אתה... אין יהודים ברחוב. זה בדיוק מה שכתוב. אז הפליטים של אפרים, שאומרים את זה. שיש פה איבה בין אפרים למנשה ספציפית, לא רק האיבה ההיסטורית, אלא יש פה איבה ספציפית בסיפור הזה. מה? כן, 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 כן. זה סגירת חשבון של כמה דורות, של דורות כבר, שהם סגירת עכשיו. זהו, כי אמרו פליטי אפרים יפה גילה. ולכן הם לוכדים להם גם את מעברות הירדן. כן? תופסים את כל מי ששם בשטח ושופטים אותם. כל מי שנמצא בשטח שלהם, זה השטח שלנו, כל מי שפה מחסלים. כן, אז זה בצורה פשוטה. אבל עוד היבט אחרון של כל הסיפור הזה, יש פה עוד היבט אחד לסיפור הזה, וזה גם כן היבט ארוך טווח מאוד, זה המאבק בין שני צידי הירדן. יש מאבק בין שני צידי הירדן, וזה מאבק היסטורי שגם הוא מתחיל, כן, הוא מתחיל מספר יהושע. ספר יהושע, סוף ספר יהושע, כבר שם אנחנו רואים שאומרים שניים וחצי השבטים, אתם זוכרים שיש שם את הוויכוח בין שניים וחצי השבטים לעם ישראל, וישובו וילכו בני ראובן ובני גד וחצי המנשה, ואז הם בונים להם את המזבח וכולי, ואז אומרים להם, עם ישראל, תקשיבו טוב, ואחים תמה ארץ אחוזתכם. אומרים עם ישראל ביד מנחס, שולחים את מנחס אליהם, אומרים להם, אך אם טמאה ארץ אחוזתכם, עברו לכם אל ארץ אחוזת אדוני, אשר שם שכן משכן אדוני, ויחזו בתוכנו. אז יש ארץ טמאה ארץ אחוזתכם, אם אתם ארץ אחוזתכם, ויש ארץ אחוזת השם. ארץ אחוזת השם איפה היא? מעבר לירדן, פה, בירדן המערבי. שמה טמא. כלומר, כבר אנחנו שמים לב, ולכן החשש הזה של שניים וחצי השבטים הוא לא חשש מנותק. הוא לא חשש מנותק שיגידו להם אין לכם חלק באלוקי ישראל. זה חשש אמיתי שבאמת קיים, כי ארץ ישראל באמת המערבית יותר קדושה מארץ ישראל המזרחית. זה ההלכה המפורשת. יש מחלוקת במשנה, למשל אם אפשר להביא ביקורים מעבר לירדן. נכון. כי סוריה זה בכלל, סוריה זה כיבוש יחיד. בכלל עוד יותר קשה. אבל עבר הירדן המזרחי, יש פה דברים שביקורים, למשל זה מחלוקת תנאים. כן, אם הוא נחשב ארץ זבת חלב ודבש, הוא לא נחשב ארץ זבת חלב ודבש. כן, אז יש דברים, איזה וזה, כלומר זה מראש באמת זה מתחיל ככה. ירדן, עכשיו צריך להבין שכבר באותה תקופה הוא גם גבול ממשי, הוא גבול פיזי מאוד מאוד חזק. כלומר, יש צמחייה אבותה, הרלה ערים מגרון הירדן, וזה דבר שהוא באמת גבול גיאוגרפי פשוט, ולכן הצד השני, שהוא מכתחילה לא כלול בארץ כנען היסטורית, ארץ כנען אף פעם לא כללה את הירדן המזרחי, כן? הוא באמת מלכאורה מבחוץ. הגבול הרוחני הזה, שעמד עליו, שיש הבדלים רוחניים ברמת הקדושה, והגבול הגיאוגרפי הזה גורמים ליריבות משני צידי הירדן. כן? וזה רואים לאורך, תמיד לאורך ההיסטוריה. אז רואים את זה. יהושע, אנחנו רואים את זה כאן עכשיו בספר שופטים, המקום הכי בולט בתנ״ך של זה, זה תקופת מלכים. אם מסתכלים על ספר מלכים, זה פשוט לא יאומן. שם רואים איך המלוכה עוברת מצד לצד, ממש, מצד לצד, אחד אחרי השני, בואו נראה את זה. זה מתחיל באחאב ובית עמרי. כן, אני מזכיר איך, אתם זוכרים, במלכת ישראל, אתם יודעים, המלוכה מתחלפת כל הזמן. יש שושלות מאוד מאוד קצרות, השושלת הכי ארוכה הייתה שושלת יהוד, חמישה מלכים. לפניה שושלת בית עמרי, ארבעה מלכים. זה אלה השושלות הגדולות. מעבר לזה, אין שושלת מעל שני מלכים רצופים. בסדר? זה קשור, זה קשור באופן כללי, איך מתנהלת שם המלכה. אז את
את בית עומרי, סליחה, את בית עומרי, כן, לאחאב, שהם משומרון, מחליף בית יהוא, שיהוא הוא מרמות גלעד. כן, זה, אחאב הוא מאזור מהשומרון, יהוא מהצד השני של הירדן מרמות גלעד. את יהוא, לדור החמישי של יהוא, זה במנחים בית פרק, לא, פרק תתווה. המלך האחרון לבית יהוא נקרא זכריה בן ירובעם. בשנת 38 לעזריה הוא מלך יהודה, מלך זכריה בן ירובעם. ועשרה בן ה' והקשור עליו שלום בן יבש. ויכהו קבל עם וימיתהו. לא כתוב מאיפה שלום בן יבש. ייתכן שאם כשבן יבש הכוונה מהעיר יבש. כן? ואז הוא עדיין מאותו מקום, מאותו עבר ירדן המזרחי, אומנם מאזור אחר, כן? מהאזור היותר נמוך של עבר ירדן המזרחי, אבל הוא מולך חודש בדיוק. ויען מנחם בן גדי מתרצה, תרצה זה בעבר ירדן המערבי, ויבוא שומרון ויחד שלום בן יבש בשומרון ויקטר ויקטר תחתיו, בסדר? זה אחד. הוא מולך, מנחם בן גדי, מולך באמת 10 שנים, זה יחסית הרבה, ובסופו של דבר הוא מולה וחוזר, לא משנה, הבן שלו מולך, קוראים לו פקחיה. ויקשור עליו פקח בן רמליהו שלישו, את הבן שלו. ויקהו בשומרון, בארמון בית המלך, את ארגו ואת אריה, ואימו 50 איש מבני גלעדים. כלומר, את הבן של מנחם בן גדי, שעמית תרצה, מקים 50 גלעדים מהצד השני של הירדן. כן? ומיתהו, וימלוך תחתיו, ואז זה פקחיה, ואז מולך אחריו פקח בן רמליהו, סליחה, זה פקח בן רמליהו, ואת פקח בן רמליהו, כן, מחליף הושע בן אלה, לא כתוב מאיפה הוא, לא כתוב מאיפה הוא. סביר להניח שהושע בן אלה היה מהצד הזה, אבל לא כתוב את זה במפורש. למה סביר להניח שהוא היה מהצד הזה? כי ראובן וגד כבר לא קיימים בתקופה הזאת. בסדר? הם כבר גלו. בסדר? הם גולים פה על ידי פרוד מלך אשור. אז סביר להניח שהמלוכה מחליפה צדדים כל הזמן. מי שאומר את מה שאמרתי בצורה מפורשת, זה הנביא ישעיה, הוא אומר את זה בצורה כיפה, הוא אומר כך, אני קורא בישעיהו פרק ט', הוא מתאר את תקופת המלכים, ישעיהו פרק ט', פסוק י"ז. אפשר לקרוא כבר איזה נבואה יפה, מפסוק י"ג. ישעיהו פרק ט', פסוק י"ג. ויחרט אדוני מישראל ראש וזנב, כיפה ואגמון ביום אחד. כלומר, מלמעלה עד למעלה, עד למעלה. כיפה ואגמון. מהעץ הכי גבוה ועד הכי נמוך. זקן ונשאו פנים הוא הראש ונביא מורה שקר פה הזמן. ויהיו מאשרי העם הזה מתאים. הוא מאשרי, כלומר אלה שאומרים לו שהוא הולך ישר, אבל כמובן זה משחק מילים. זה אלה שתומכים באשור. ויהיו מאשרי, כי אומרים לו שלא יפחד. ויהיו מאשרי העם הזה מתאים ומאושריו מבולעים. אלה שמאמינים להם מבולעים. על כן על בחוריו לא ישמח אדוני ואת יתומה ואת אלמנותיו לא ירחם. כי כולו חנף ומרע, בכל פה דובר נבלה, בכל זאת לא שבה פה ועוד ידו נטויה. זה האשור שיבוא, זה רק ההתחלה. כי בערה כאש רשעה, שמיר ושייט תוכל, ותיצת בסבכי היער, ויתאבכו גאות השם. כלומר, האש מתחילה בקטן, בקוצים, שמיר ושייט, ניצתת בסבכי היער, עוברת אל השיחים, ויתאבכו גאות השם, ואז מתחילה שריפה מטורפת. בעברת אדוני צבאות נאטם ארץ, ויהי העם כמאכולת אש, איש אל אחיו לא יחמול. זה הופך לסופת אש מטורפת. ויגזור על ימין ורעב, ויוכל על שמאל ולא שבעו, איש בשר זרועו יאכל. יד ימין אוכלת את יד שמאל. למה איזה ידע מתכוון? מנשה את אפרים, ואפרים את מנשה, יחדיו המה על יהודה. בכל זאת הושע לפה ועוד אליו. זה בדיוק מה שקרה, אמרנו עכשיו. מנשה, אפרים את מנשה, הורגים. לא, אשור לא צריך לעשות כלום. הוא כבר, זה חלק הקל. יש מלחמת אחים, ואז השורים כובשים אותם בצ'יק צ'אר. כן, זה אפילו לא זה. מנשה את אפרים, וכמובן שהמשחק הזה של שישעיהו אומר פה, ויזור על ימין ורעב, ויאכל על שמאל ולא שבעו, זה אמור לצלצל לנו. ברור, יעקב אבינו. כן, זה הכל מתחיל מהימין והשמאל.
כן, הימין והשמאל, איש בשר זרועו יאכלו, ימין נגד שמאל. אז כן יעקב עשה את הטעות הזאת פעמיים? אני לא יודע, אני קטעתי מלהגיד יעקב עשה את הטעות הזאת פעמיים, יש לי דברי חז"ל שמדברים על זה, לכאן ולכאן, לשני הכיוונים, כן, לשני הצדדים. אז אני יודע, העובדה, יכול להיות שיעקב עשה את זה טוב, רק שעם ישראל לא קיבל את זה נכון, כן? אז כאילו, לא היו מספיק ענבים לקבל את זה. אבל בכל אופן, זה שבסופו של דבר מלחמת מנשה את אפרים ושניהם ביחד על יהודה, זה ברור. אני לא חושב שאפשר להשאיר את יעקב עובדים במלחמת אחים, אבל לפועל זה מה שקורה. איך היה? אחר? מה שאני רוצה כן. חלק מזה שיפתח הקטן שבשופטים זה מזה שהוא לא מחל להם? חז"ל אומרים עליו ביטויים מאוד קשים, מופית של שקמה, קל שבקלים, ביטויים כאלה. איפה זה בדיוק? אז או בזה, יש מקומות של משמע שכאן, שבזה, שבמלחמה שלו באפרים, יש מקומות של משמע שהכוונה לנדר של זה, לנדר של הבת שלו, ויש מקומות של משמע שזה בגלל שהוא היה בן איש אדום, כבר מייחוס זה. למרות שראינו שיש גם דברים שהוא היה מאוד חזק בהם, בצורה אמונית. עם כל ה... כבר יש דברים שכן אפשר לקחת לגמרי, גם היום, לא היינו מסרבים לקחת אותם מיפתח. וישפוט יפתח את ישראל 6 שנים, שזו באמת התקופה הכי קצרה שמצאנו לשופט, לא מצאנו שופט ששפט פחות מ6 שנים, אבל כתוב שהוא שפט, ובכל זאת שפט את ישראל, וימות יפתח הגלעדי ויקבר בערי גלעד, שכבר הסברנו את הדבר הזה, מה זה בערי גלעד. וישפוט אחריו, אז אני עובר שם בקצרה, יש פה עוד 3 שופטים קצרים, נעבור עליהם בחביזה. וישפוט אחריו ישראל, את ישראל יבצן מבית לחם. אנחנו בתקופה שבה כבר לא צריך להיות אויב. ראינו את זה. יפתח היה אויב, אבל יש שופטים שאין להם אויב. כן? זה כבר חלק מסימני מלוכה. מלך תמיד הוא רצוף למלך הקודם. שופט הוא לא חייב להיות רצוף לשופט הקודם. כשיש אויב, אז גם שופט. זה כבר סימני מלוכה. וישפוט אחריו את ישראל יבצן מבית לחם. ויהי לו 30 בנים ו30 בנות שילך החוצה, ו30 בנות הביא לבניו מן החוץ, וישפוט את ישראל 7 שנים, וימות יבצן ויקבר בבית לחם. כן? לא כתוב עליו הרבה. מה כתוב עליו? מה שכתוב עליו מוזר. נכון, מה שכתוב עליו מאוד מוזר, 30 בנים ו30 בנות שילך החוצה. מה אנחנו יכולים להגיד עליו? א', אנחנו יכולים להגיד שהיו לו הרבה נשים. נכון? היו לו 60 ילדים, כנראה שהיו לו הרבה נשים. אז זה עוד סימן של מלוכה. אנחנו מתקדמים לבדת מלוכה. מה עוד אנחנו מתקדמים? בצורה פשוטה, הביטוי 30 בנות הביא לבניו מן החוץ, 30 בנות שילח החוצה, הביטוי להוציא החוצה, כן, לא תהיה אשת המת החוצה, נכון? ככה כתוב בייבום. חוצה זה מחוץ למשפחה. אז יש פה תיקון מאוד גדול שהוא עושה. כלומר, אצל יפתח ראינו את המאבק הזה בין השבטים. יבצר, הוציא החוצה. יש נישואים בין זה. הרי הסברנו שאחד ההסברים לגבי יפתח, שקוראים לו בן אישה זונה, זה שהוא היה אישה משפט אחר. כן, אחד ההסברים לזה. אבל פה אתה רואה איזשהו תיקון, יש פה התקדמות גם. כלומר, מצד אחד אנחנו אומנם, השופטים הולכים וקטנים, אבל מצד שני אנחנו כן הולכים ומתקדמים לקראת עידן של כלל ישראל, של מלוכה. יש לפחות ניסיון לעשות דבר כזה. אני עוד לא הייתי, בכוונה אני עוד לא נכנסתי פה למדרשים, המדרשים פה הם... אז כן אפשר לראות פה כמה דברים שמקדמים אותנו לקראת מלוכה. גם ריבוי אנשים, גם הנושא הזה של 30 בנות שילח החוצה, וגם המשפט הזה של ויקבר בבית לחם, שכתוב איפה הוא קבור, זה גם אופייני בספר מלכים, איפה קוברים אותו. מה זה אומר שם בית לחם? איזה שבט? מעולה. מה זה אומר שם בית לחם? אז יש פשט ויש דרש. בפשט, בדרש זה פשוט, חז"ל מזהים את יבצן עם בועז. בית לחם. ואז זה אומר שהוא משבט יהודה. אם עלה, היו אומרים חז"ל כן, נטיית ליבנו הטבעית הייתה להגיד שהוא דווקא מזבולון. למה? אני אגיד, אני אציע, לא ראיתי שזה כתוב, אני אומר בסוגריים, אני אומר את כל מה שאני אומר עכשיו, כי הסדר השופטים הולך ומצפין. בסדר, יש לנו את עתניאל, ואת אהוד ושמגר, מבנימין ושמעון, ואחר כך את דבורה, שיושבת בהר אפרים, אחר כך את גדעון ממנשה, נפתח במנשה בצד השני. עכשיו, ואחר כך ראינו את עולה בן פורה מיששכר, בסדר? אז מתבקש שעכשיו יהיה באזור הצפוני יותר, בסדר? מתבקש.
עוד מעט נראה את אלון הזבולוני. בית לחם יש גם בית לחם אין אחלה זבולון. בסדר? כן, מה שאנחנו קוראים היום בית לחם הגלילי. משמעון, שם גם. שם גם. אנחנו הסברנו בזמנו ששם גם הוא משמעון. כנראה, יש מדרש כזה שאומר. לא כתוב מפורש. יש מדרש מפורקים שאומרים שלא היה שופט משמעון. כן, הסברנו את זה גם. הסברנו גם איך זה מסתדר. הוא שופט ולא שופט. כי הרי לא כתוב כמה ימים, כמה זמן הוא שפט את ישראל. הוא היה בתוך... כן, הוא היה. ימיו הובלעו בתוך שמגר, בתוך ימי יהוד. זה מה שהצענו פה בימיו. בכל אופן, אז זה חזל אומרים שהבצענו בועז, כן? זה מעניין מאוד. אם זה הבצענו בועז, אז זה מאוד מאוד מעניין. כי... סתם זה אומר הרבה דברים על רות המואביה. כי אם הוא מתחתן עם רות המואביה, רגע לפני ש... שנייה אחרי שנלחמנו בבועז, נכון? נפתח נלחם בבועז. יבצן מתחתן עם רות, עם האויב. לא, זה לא סתם להתחתן, לקחת איזה גר מואב, גרה מואביה, גיורת מואבית. זה להתחתן עם גיורת מואבית שהיא הבת של האויב. אני אומר, זה ממש, זה הרבה יותר עוצמתי. גם לפי זה, אפשר אולי להבין, חז"ל אומרים כאן, קודם נקדים את המדרש. חז"ל אומרים במדרש, בגמרא מספר על בועז, ש-120 עשה בועז, משטרות עשה בועז לבניו. יש לו 60 ילדים, לכל אחד עשה משתה אצלו ומשתה בבית חמיב. ובכולם לא הזמין את מנוח, כן, שעוד מעט נפגוש אותו. למה? אמר עקודה הכרה, הוא פרדה הכרה, הוא לא ילד שום דבר, כן, לא יהיו לו ילדים. מפרשים שם מתלבטים אם זה לחיוב או לשלילה, אפשר... בצורה פשיטה זה לשלילה, כן? הוא לא מזמין אותו. עוד פעם, הבידול הבין שבטי הזה, כן? הוא לא... זה... אבל אפשר להבין לחיוב אולי, כן? שהוא לא רצה שהוא... אין לו איך להחזיר. לא יודעים, בטבריה, אתה מזמין אותך לחתונה, צריך להזמין בחזרה, ואז איזה מתנה הוא הביא, צריך להביא מתנה יותר גדולה, זה כל התחרויות האלה. בסדר, אבל... אז זה מה שאומרים חז"ל, ולכן חז"ל אומרים, קבר את בניו, שהוא קבר את כל בניו, ובסוף ימיו התחתן עם רות, כן? ויצא לו ממנה, יצא לו בן אחד שהמשיך אותו. לפי זה, הביטוי של חז"ל, שהיא ביתך כבית פרץ, כן, כרחל וכלאה, אשר בנו שתיהן את בית ישראל, והיא ביתך כבית פרץ, הרי, אז זה מאוד יפה, כי ליהודה באמת מתו שני בנים, והבן, דווקא זה שנולד לו אחר כך, כן, מתאמר, הם אלה שהמשיכו אותו. אז גם בועז, בעצם מלחמים אומרים לו, תשמע, לא נורא, מתו כל הבנים, זה ימשיך אותך, כן, זה כבית פרץ. אז זה, לפי זה, זה תובנה חדשה. זה לפי שיטת חז"ל, שמדובר בו שיבצן, כן, הוא בועז וכל בניו מתו, ויכול להיות שחז"ל זה מה שהם רוצים להגיד על המערכת בתוך השבטים, כן? ספציפית אולי אפילו בין יהודה ודן, שהם שבטים זה, ואנחנו רואים תמיד את המאבק הזה ביניהם אחר כך, נכון? אצל שמשון עוד נפגוש את המאבק הזה. אז זה לגבי יבצן. שהוא עושה, בצורה פשוטה אבל בפשט הפסוקים, הוא באמת עושה תיקון גדול. עושה תיקון גדול. וישפוט אחריו את ישראל אילון הזבולוני, וישפוט את ישראל 10 שנים, כן? וימות אילון הזבולוני ויקבר באילון בארץ זבולון. זה השופט שכתוב עליו הכי פחות מכולם. לא עשה שום דבר חוץ מלשפוט את ישראל. על כל שופט כתוב שהוא שופט, כתוב פעמיים. כתוב, וישפוט אחריו את ישראל יבצע מבית לחם, אבל אז כתוב עליו משהו, ואז כסיכום כתוב, וישפוט את ישראל 7 שנים. על אילון הזבולוני, הסיכום מופיע ישר אחרי ההתחלה. וישפוט אחריו את ישראל אילון הזבולוני, וישפוט את ישראל 10 שנים. אז פעמיים, זה יוצא באותו פסוק שכתוב שהוא שפט את ישראל. אז כנראה שהוא באמת שפט את ישראל. אילון הזבולוני, אנחנו לא יודעים איפה זה איילון בארץ זבולון. לא יודעים, אנחנו לא יודעים איפה זה. אבל אני רוצה להציע שלפחות דבר אחד אנחנו יודעים על הבן אדם הזה. כנראה שהבן אדם הזה גם עשה משהו, מה הוא עשה? הקים עיר בישראל. בסדר? איזה עיר? עיר שנקראה בשמו. בסדר? לא כתוב עליו כלום, אבל כנראה שדבר אחד חיובי הוא עשה. כן? אנחנו פוגשים גם את האלון קודם. כן, כן, נכון. לא עיר שאנחנו מכירים אלא אחת זבולון, ולכן הגיוני שלפחות אילון הקים עיר שקוראים לה איילון בארץ זבולון. וישפוט אחריו את ישראל, עבדון בן הלל הפרעתוני. ויהי לו 40 בנים ו30 בני בנים, רוכבים על 70 עיירים, וישפוט את ישראל 8 שנים. וימות עבדון בן הלל הפרעתוני, ויקבר בפרעתון בארץ אפרים, בהר העמלקי. אז כן, זה גם כן קצת מוזר, השם שלו קצת מוזר, עבדון בן הלל. מה אנחנו יודעים עליו?
יודעים עליו שכבר כאן, זה שיש 40 בנים, זה כבר פגשנו, 30 בנים, פגשנו כל מיני מספרים כאלה, אבל פה זה כבר מגיע לנכד. 40 בנים ו-30 בני בנים, אז זה כבר שלוש דורות של מלוכה, של הנהגה. רוכבים על 70 הערים, כבר הסברנו, בעיר, בתולה בן פועה, נכון? שרוכבים על 30 הערים, עוד היה בעיר הגלעדי, בעיר הגלעדי. כן, בעיר הגלעדי, הסברנו שרוכבים על 70 הערים, רוכבי אתונות צחורות, זה סוג של ממשלה. אלה שרוכבים על הרכב, על החמור, על העיר, על הפרדה, זה סוג של ממשלה. וישפוט את ישראל 8 שנים, אז כבר זה מתקדם, אנחנו רואים איך זה מתקדם מזה, וגם המספר הזה של 70 זה סגירת מעגל. אחרי 70 בני גדעון רצחו. אז לא, לא, האחים מסתדרים ויש בני בנים, והם רוכבים על 70 הערים, וישפוט את ישראל 8 שנים, וימות עבדון בניאל הפירעתוני, ויקבר בפירעתון בערב יער אפרים, בארץ אפרים בהר העמלקי. סוגריים, הר העמלקי אנחנו לא יודעים להסביר מה זה, אנחנו יודעים שכנראה היה שטח באזור אפרים שנקרא הר העמלקי. איפה בדיוק לא ברור. אני מזכיר שכבר דבורה קישרה בין אפרים לעמלק. מיני אפרים שורשם בעמלק. כנראה שיש איזשהו קשר בין אפרים לעמלק. רש"י שם מפרש שזה הכוונה ליהושע שנלחם בעמלק. יכול להיות. אני רק אעיר בסוגריים עוד הערה אחת, שעמלק, אנחנו מגיעים לחשוב על עמלק כאותו נכד של עשיו. אבל האמת היא שיש עמלק מופיע בתורה עוד קודם. יש עמלק שמופיע בתורה כבר בספר בראשית, עוד לפני בכלל שעשיו נולד. במלחמת ארבעת וחמשת ארבעת המלכים, אז כתוב שהם ויקו את כל שדה העמלקי. כלומר שיש גם כנראה איזה עם קדום שנקרא עמלק. בסדר? שאולי עמלק נקרא על שמו, או ששדה העמלקי זה נקרא על שם סופו, צריך להסביר פה באיזושהי צורה. אז יכול להיות שזה העמלקי הזה, זה אותו עמלקי שאנחנו מכירים כאן בהר אפרים, שהוא איכשהו קשור לנושא. זהו, אז עד כאן בעצם השופטים, רק נגיד דבר אחד אחרון, עברנו עכשיו רצף של 6 שופטים. 5 מהם פורט עליהם 2 פסוקים, באמצע היה את יפתח שפורט עליו 20 פסוקים. איזה 20? אולי יותר פרק, כן, יותר מזה פסוקים, פורט עליו בהרחבה. המבנה הזה הוא בא להגיד לנו באיזשהו מקום, ששמו את יפתח באמצע, שאומנם יפתח יש עליו תיאור ארוך, אבל הוא גם בין השופטים הקטנים, כן? לא בין השופטים הגדולים של 40 שנה. אנחנו בתקופת השופטים הקטנים. אז יש פה 2 מגמות שאנחנו כל הזמן רואים אותן בספר שופטים, הן מגמות מצטלבות. מצד אחד, הדור הולך ופוחת, השופט הולך ופוחת, פחות שנים. בהתחלה היה שופטים של 40 שנה, אחר כך שופטים של 20 שנה, ועכשיו שופטים של 8 שנים, של 6 שנים וכו', שאפילו לא כתוב שהם ניצחו באיזה קרב או וכו'. אבל מצד שני יש איזושהי מגמה הפוכה של מיסוד המלוכה. התמסדות של מלוכה, רצף של מנהיגים, רב דורי וכו'. כבר יש פה 2 מגמות שהן מגמות הפוכות. מצד אחד ירידה, ומצד שני מגמה שאנחנו מתחילים לראות את ניצוצות המלוכה, מתחילים לעלות מן המלוכה.